נמשך הקרב על התודעה. הפרלמנט האירופי התכנס בבריסל בבלגיה לשמיעת עדויות על אירועי מבצע צוק איתן בעזה על מנת לקבוע אם ישראל ביצעה פשעי מלחמה. הנה מתן קצמן מארגון Stand With Us, מקימי האמת שלי שלחם בצוק איתן ועיד אמש בפרלמנט האירופי, ויולי נובק, מנכ"לית ארגון שוברים שתיקה, שמצידה הציגה בבריסל עדויות לוחמים בעילום שם. שלום לכם, בוקר טוב. תגיד מתן, הקשיבו לך בכלל? הרגשתי קצת יוצאים לידי חובה, שבעצם הזמינו אותי בתגובה לכך שמלכתחילה הם הזמינו את ארגון שוברים שתיקה, והרגשתי שאני כן מצליח להעביר את המסר, שזה היה חשוב, כי אחרת המסר הזה לא היה נשמע. אבל כששאלו אותי שאלות, בעצם, הם לא כל כך שאלו שאלות, הם ניסו בעצם לתת הצהרות ולתקוף ולצאת כנגד חיילי צה"ל, והם בעצם קיבלו וחיבקו בחום את ה... בוא נראה קטע מהעדות שלך אמש. Before any shot being fired, we send warning leaflets from the air. We send text messages. We send dummy missiles before real missiles are sent. We broadcast warnings on media outlets. When a home becomes a rocket factory, it should be called for what it is. It's a rocket factory. And when a home becomes a command center, it should be called for what it is. It's a command center. To allow it to be called anything different is giving Hamas legitimacy. No home should be used for making rockets. No neighborhoods should be used as battlegrounds. No innocent civilians should be used as human shields. הוויכוח הוא הרי על מדיניות. בסופו של דבר, מלחמת הגרסאות אומרת מצד שוברים שתיקה שהמדיניות הייתה לראות בכל דבר בכל מקום, פחות או יותר, תכף תתקני אותי. ואתה אומר, אנחנו הזהרנו את האויב שלנו ופגענו ביכולת שלנו להילחם, פגענו יכול להיות אפילו בכוחות שלנו, כדי שאזרחים לא ייפגעו. איך זה בא לידי ביטוי בפרלמנט בבלגיה? זה אפילו יותר מזה. זה לא רק שהחיילים נמנעו מלפגוע מאזרחים, זה היה פשוט הוראה ישירה מהמפקדים. זאת אומרת, זה ממש עבר בתדרוכים וזה עבר בנהלי הקרב. זה בעצם ההפך הגמור ממה ששוברים שתיקה אומרים. הייתה הוראה ברורה לעשות הכל כדי להימנע מפגיעה באזרחים תוך כדי סיכון חיילים. אתמול בפרלמנט, למעשה הדוברת של שוברים שתיקה אמרה שצה"ל זרק את הקוד האתי שלו לפח. כשבפועל נהרגו למעלה נהרגו 67 חיילים, יותר מ1,000 חיילים פצועים, ולא בטוח שהייתי אומר את זה בפניהם שהם זרקו את הקוד האתי שלנו לפח. נובק, למה אתם עומדים מול הפרלמנט בבריסל ואומרים שצה"ל זרק את הקוד האתי שלו לפח? כשאתם אומרים את זה מול אנשים שברור שאלה המילים שהם רוצים לשמוע, יש שם אג'נדה אנטי-ישראלית, אפילו אנטישמית, למה אתם משחקים לידיהם באופן הזה? תשמע, בואו נעשה רגע סדר. אנחנו באמת פרסמנו את חוברת העדויות הזאת לפני למעלה מחודש. בעצם מיד עם סיום צוק איתן התחילו להגיע אלינו חיילים וקצינים עד דרגות רב סרן שחזרו מצוק איתן בשוק. הם הגיעו אלינו ואמרו, מדיניות הפתיחה באש שאנחנו וההוראות שקיבלנו בצוק איתן לא שמענו עליהם. לפני כן אני יכולה להגיד לך שבשוברים שתיקה אנחנו עובדים כבר 10 שנים, ראיינו מעל 1,000 חיילים. הוראות פתיחה באש ומדיניות כזאת אנחנו לא הכרנו עד עכשיו. השאלה שלי הייתה אחרת. למה אתם הולכים לספר את הסיפור הזה בפרלמנט בבריסל? אנחנו הוזמנו לפרלמנט האירופי בשביל להציג את העדויות האלה, וזה מה שעשינו שם. אנחנו הגענו והצגנו את העדויות האלה. אתם מציגים אותם בכל אירופה, בתערוכות שלכם, בשוויץ, בכל מקום. אנחנו קודם כל, בואו נשים דברים על דיוקם, אנחנו קודם כל מציגים אותם בארץ, אנחנו ארגון שנפגש, עושה פעילות חינוכית, כנראה אחת הרחבות בארץ, אנחנו נפגשים קרוב ל10,000 אנשים בשנה, מוציאים אותם לשטח, כל המדריכים שלנו הם חבר'ה, הם לוחמים קרביים שלחמו בשטחים ובאים, נתנו עדות על השירות שלהם ומדברים עם הציבור על העניין הזה. עכשיו, לגבי הפרלמנט האירופי, צריך להבין משהו. הדיון לגבי מדינת ישראל ולגבי הכיבוש ולגבי המדיניות שלנו, משהו שמתנהל בחול. מתן פה לידי, דיברנו על זה קודם, התחיל את הסיורים שלו בחול, הרבה לפני שאנחנו פרסמנו את החוברת הזאת. אבל אתם הפכתם לחוד החנית של תנועת הדה-לגיטימיזציה של ישראל. אז הנה, אברי, אני עונה לך, אני לא מסכימה עם האמירה הזאת, ואני אגיד למה. הקול הישראלי היחיד שנשמע, כמעט היחיד שנשמע היום בחול, הוא קול
או שתומך באופן עיוור במדיניות של ממשלת ישראל, או במקרה היותר חמור, קול כמו של סגנית שר החוץ שלנו ונפתלי בנט שאומרים, זכותנו על הארץ, אלוהים נתן לנו והכל מותר פה. עכשיו, אני בתור ישראלית, הדבר הזה לא רק חורה לי, הוא באמת הוא מאוד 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 כואב לי. אני רוצה להצטרף לדיון הזה ולהשמיע קול ישראלי אחר שאומר, יש חיילים, יש קצינים בצה"ל, גם אני הייתי קצינה, שחושבים אחרת, שאומרים, לא סבבה לנו כשהוראות הפתיחה באש שחיילים מקבלים, זה כל מי שאתם רואים באזור לראות בו. עכשיו שנייה על העניין הזה, כי את אמרת לגבי המדיניות ומתן ענה על זה, אז שנייה... בדיוק כמו שאני רוצה לשאול אותך, כי אני רוצה לשאול אותך איך את רואה בדיוק את הפער, כי אנחנו שומעים על כרוזים, על פצצות דמה, על... רגע, שנייה, תני לזה למתן שנייה את זה. אני רוצה להגיד שבסוף לוקחים 60 עדויות מתוך עשרות אלפי חיילים שלחמו בצוק איתן, וגורמים ל-60 העדויות האלה להיראות כאילו הם הכלל, כאילו הם הכל. אני נפגשתי עם פקיד בכיר בשירות החוץ האירופי, זה כמו משרד החוץ של האיחוד האירופי. אני נכנסתי להיפגש איתו, והוא בן אדם שהתיימר להיות מאוד אובייקטיבי, מאוד נחמד ומאוד מקשיב לישראל. בסוף אני נכנס, אני רואה על הקיר שלו מפה של בצלם, ספר של שוברים שתיקה, ספר של יש דין, ספר של קרן הפליטים הנורבגית. בואו נחזור שנייה על העניין הזה של העדויות. בסוף אני, כשאני משתתף במשלחות שלי, כשאני משתתף מארצות הברית ומספר את הסיפור שלי בתוך העל ישראלי, אני נתקל בשליחים שאומרים לי, אין לי את הכלים להתמודד עם הסיפורים של שוברים שתיקה. אין לי את הכלים להתמודד איתם, כי הם לא חיילים איתם, הם לא חיילים. אתה נתקלת במשהו, ממה שכתוב? הילה, בואו נחזור שנייה על העדויות. אני רק שואלת שאלה. אני במסגרת צוק איתן לא נתקלתי בדברים האלה. אני יכול להגיד לך שאני השתתפתי במספר מבצעים ברצועת עזה, מענייני סתיו, עופרת יצוקה ועוד מספר מבצעים, ואני יכול להגיד לך שאנחנו נתקלים בסיטואציות מורכבות ביותר, דילמות מוסריות קשות, וחיילי צה"ל לא רק שמקשיבים לפקודות, הם גם פועלים לפי מה שלימדו אותם בבית, עם הערכים שהם גדלו עליהם, וגם לפי הערכים שלימדו אותם בצבא. ויש כמובן בתים שלא גדלו אותם ורגע, ככה. וכן חשוב לי להגיד, כשנעשים טעויות, הצבא חוקר את עצמו, הוא בודק את עצמו ומעניש את עצמו. חלק ממלחמתו של החמאס בישראל היא דרך שיח זכויות האדם. הם משתמשים בכם כאידיוטים השימושיים, מה שנקרא. בואו נדבר כישראלים, בסדר? בואו נדבר כישראלים ומנקודת מבט ישראלית. החבר'ה האלה, דיברתם על מדיניות, החבר'ה האלה נכנסו לעזה ואמרו להם, ופה אני מסכימה עם מתן, אמרו להם, פיזרנו קרוזים על השכונות, הרמנו טלפונים, ולכן אין אזרחים באזור. עכשיו, זה משהו שלא שמענו מחייל אחד, שמענו מכל הגזרות. אין אזרחים. עכשיו, אנחנו מדברים על שכונות שיש בהן מאות אלפי תושבים. החבר'ה, החיילים, הם לא מפגרים. יש פה עדויות שאתם תראו, הם נכנסו לבתים ורואים שם 30-40 אנשים. ברור שהם לא ירו בהם, אבל אנחנו הגענו לסיטואציה שבה החיילים בשטח צריכים להבין שהפקודות שהם קיבלו הן פקודות מופרעות, ומופרעות זה לא המילה שלי, והתנהגנו כמו פסיכים, ואמרו לנו לראות כמו פסיכים. עכשיו, אני אומרת, אנחנו בתור ישראלים, יש לנו אפשרות אחת לטמון את הראש בחול, להגיד... הבנתי את הנקודה. מה אתם רוצים? מה אתם רוצים בניהול המלחמה הבאה בתוך שטח בנוי, מאוכלס באזרחים, במלחמה עם ארגון טרור שעושה שימוש באזרחים? מה אתם רוצים? אתם רוצים שלא נילחם? לא. אתם רוצים שלא ננצח? מה אתם רוצים? אני אענה לך. גם לך וגם לי יש גבולות. נכון? יש דברים שאנחנו לא מוכנים לעשות גם בעת מלחמה. אתה לא מוכן עכשיו שניכנס לעזה, נעלה את כולם למשאיות ונעיף אותם קיבינימט. אני מניחה, יש לנו איזשהם גבולות מוסריים, גבולות אדומים. אנחנו אומרים, אם אנחנו לא נקשיב לחיילים ששלחנו אותם להילחם שם, בואו נקשיב למה שהם אומרים כשהם חזרו, נשמע אותם, ננהל על זה דיון, ואז הדיון הופך להיות דיון ערכי. האם ככה אנחנו רוצים שצה"ל יראה, וככה אנחנו רוצים שצה"ל את מפרסמת את צה"ל, את האישה שגורמת לצה"ל ולישראל להיראות חרא בעולם. מה קורה איתך? הבעיה שלנו היא לא עם חיילי צה"ל, הבעיה שלנו עם המדיניות. אנחנו חיילי צה"ל. זו מדיניות או שאתם לוקחים את היוצא מהכלל ואתם הופכים את זה לכלל? אתם מפנימים את כל חיילי צה"ל בהתנהגות בלתי מוסרית. אני לא מדברת על חיילי צה"ל, זה בדיוק מה שאני מנסה להגיד שוב ושוב ושוב. כל חייל היה מתנהג בתוך הסיטואציה הזאת, לא רק חייל ישראלי, כל חייל היה מתנהג בתוך הסיטואציה הזאת באותו אופן. מה שאנחנו אומרים, כשנותנים לחיילים באופן גורף פקודות לירות אל תוך שכונות, אבל הוא אומר שאלה לא היו הנהלים. אז יש פה, אבל הוא גם לא אומר שהם... את בוחרת להאמין, הוא לא אומר שהם אתה יכול. כוח של חטיבת גולני התכונן לקרב בסג'איה למעלה משבוע. התכונן, למד את הנהלי קרב, למד את הפקודות, את הנהלי פתיחה באש. ערב לפני הכניסה באו לקוחות, אמרו להם, תקשיבו חבר'ה, יש עדיין אזרחים בשטח, אתם עכשיו משנים לחלוטין את כל המשימה שהתכוננתם עליה במשך שבוע. והם
הגיעו ממקום שונה לחלוטין ממה שהם התכוונו מלכתחילה, והיו שם נפגעים, ואנחנו יודעים בדיוק את התוצאות של הקרב, ואני לא אדבר על זה בגלל המשפחות השכולות. זה בגלל שחיילי צה"ל עושים הכל כדי להימנע מפגיעה באזרחים חפים מפשע. אני רוצה לשאול אותך משהו, האם מקובל עליך ירי ארטילרי, שירי תותחנים, שאתה כמוני כנראה מבין שזה ירי סטטיסטי שנופל פגזים? ירי ארטילרי הוא ירי לחיפוי למען הכוחות. בלעדיהם החיילים מסכנים את החיים שלהם, והוא חשוב, והוא מקובל ואפילו הוא לגיטימי במשפט הבינלאומי גם. הוא גם לגיטימי במשפט הבינלאומי, שימוש בארטילריה. ירי של אלפי פגזים שהורגים בטווח ברדיוס של 50 מטר אל תוך שכונות לפני כניסת הכוחות, באופן אקראי לחלוטין. אני לא אמרתי שלא. אני אומרת שאנחנו את באה לכבוד את הידיים של החיילים. סבבה, אז בואו נקשיב לחיילים ונדבר האם זה מקובל עלינו או לא. 100 אזרחים פלסטינים בלתי מעורבים מתים, או חייל צה"ל מת אחד? מה עדיף בעינייך? אני לא נכנסת לזה. מה שאני אומרת, אנחנו צריכים לנהל דיון בשביל לא לשלוח את החברים שלי עוד שנה עוד פעם לעזה. כרגע מה שקורה, אנחנו כולנו עומדים, לא רוצים לשמוע, לא רוצים לדעת מה קורה עכשיו. איך זה זכויות האדם כדי לממש את האג'נדה הפוליטית השמאלנית הקיצונית שלה? א', אנחנו בשוברים שתיקה מעולם לא הסתרנו שיש לנו עמדה ערכית לגבי מה שקורה שם. אנחנו חושבים שהכיבוש צריך להסתיים. אנחנו חושבים שהאסטרטגיה הזאת שהממשלה שלנו מבטיחה לנו ומבטיחים לנו את זה, שכל מה שיש לנו לעשות מול עזה זה להיכנס כל שנתיים, להרוג ולהרג, לא מקובלת עלינו. אני אברית, השתתפתי קודם כל בתור חייל צעיר, השתתפתי בהתנתקות, השתתפתי בפינוי, ואני חושב שמה שיולי עכשיו אומרת, זה בעיניי, סליחה על הבוטות, אבל זה יריקה בפנים של כל האנשים שגרו שם ועזבו את הגוש. יתרה מכך, בתור מישהו שהשתתף בכל המבצעים האלה, אני יכול להגיד שחיילי צה"ל מסכנים את החיים שלהם כדי להימנע מפגיעה באזרחים, ואני בתור אזרח, בתור סטודנט, לא מעוניין כל קיץ ללכת להילחם בעזה. יפה, אז גם על זה אבל אני עושה את זה כשאני מגן על המשפחה שלי, הדוד שלי שגר בקיבוץ ארז, ועל הנכדים שלו, ועל הילדים שלו, ובגלל זה אני הולך לעזה, ובגלל זה אני נלחם שם, ובגלל זה אני מגן על אזרחים. שאת רוצה לכבול את הידיים של חיילי צה"ל, זה ההבדל בינינו. את רוצה לכבול את הידיים שלהם ולהכפיש את החיילים בחו"ל. זה מה שאת רוצה. אני לא מדברת על החיילים, ואני אגיד את זה עוד פעם, אנחנו מדברים על מדיניות, והסיפור הוא מדיניות שעם ישראל חייב לשמוע אותה. הפייסבוק שלנו מתפרק מרוב תגובות. אני יכול להגיד באחריות שאתם, לדעתי, התנועה הישראלית השנואה ביותר במדינה כרגע. ואני אמרתי לך, כשאמרנו את זה בהפסקה, שכמות הפניות שאנחנו מקבלים לצאת איתנו לסיורים, להיפגש איתנו, היא גם מאוד מאוד גדולה. אז יש שני צדדים למטבע הזה. אני מודעת גם לצד הזה, לצערי, כי אני מקבלת את התגובות האלה כל... אז הנה נמשיך מעניין לעניין באותו עניין. בסוף השבוע האחרון פרסמו כלי תקשורת פלסטינים סרטון שתיעד חלק מהפרות הסדר בסמוך לכפר ג'לזון, שבו נראים חיילים כשהם מכים ומקללים תושב פלסטיני. אתמול התפרסם בעמוד הפייסבוק של 0404, תיעוד המלא של התקרית, ששפך אור על הנסיבות שהובילו לאירוע. כזכור, החיילים שתועדו בתקרית נשפטו והואנשו. בואו נצפה בתיעוד המעודכן. זה הקטע שהושמט בסרטון הראשון. דקות רבות ארוכות בהן סופגים החיילים קללות והשפלות, אינם מגיבים. כאן אפילו אחד החיילים מרחיק את חברו בניסיון להרגיע. ועכשיו מגיע הפלסטיני שהופך לליבת התקרית. שימו לב, חבוש בכובע, כיצד הוא מתקרב לחיילים, מקלל ומאיים. דקות ארוכות. בינתיים החיילים שומרים על איפוק. החיילים עונים אך לא מרימים יד. רק עכשיו, אחרי 5 דקות של קללות, מתפתחת תגרת ידיים והחיילים מחליטים לעצור את הפלסטיני. ועדיין מבחינת הצבא זו תקרית רעה, לא כך מצופה מחייל להתנהג. לכן הוחלט לשפוט את 7 החיילים שהשתתפו באירוע ל-28 ימי מחבוש, אך לא תיפתח נגדם חקירת מצ"ח. כמה זמן לקח לסרטון המלא להגיע אליכם? 3-4 ימים, 4 ימים בעצם. זה אותו סרטון שממנו חתכו את החלק המרשים? בוודאי, רק את הקטע בסוף. מי צילם? פלסטינים. פלסטינים הם ארגונים ישראלים, תמיד הם שולחים אותם לשם, זה הכל הרי יזום, זה קורה כל הזמן. כל הסרטונים הראשונים ערוכים, שקריים, פשוט לא יאומן מה שהולך. תגיד בצלם. אנחנו בתקשורת אוכלים את זה, בוודאי. אז איך בסוף מגיע הסרטון המלא? מאיפה הוא מגיע? זה תמיד קורה אגב, תמיד אחרי אירוע, אחרי כשבוע, שבוע וחצי, זה אתר ערבי מעלה אותו, תקשורת ערבית, מעלה אותו, ואתה יודע,
מצלמים את הכל, הם לא חושבים אחר כך שאנחנו בעצם גם נקבל את הסרטון הזה. ואתה מגלה את האמת, שהייתה ברורה גם קודם לכן. והצרה היא שבצה"ל גם בוחרים קודם כל להאמין לצד השני, ורק אחר כך לשמוע ולהאמין לחיילים, שמסתבר שהם צודקים, תקפו אותם. ובואו אני אגלה לכם משהו שאף אחד לא אמר ולא כתב. אותו ערבי שתקף אותם, עצור עד עכשיו. המשטרה ביקשה מהפרקליטות, המליצה להגיש נגדו כתב אישום בגין תקיפה. הבחור הזה כבר ישב בכלא בגין תקיפת חיילים, ויש לו עוד עונש על תנאי על תקיפה נוספת. זה בכלל נראה שהוא עובד פרובוקטור, זה העבודה שלו, נכון? זו העבודה שלו, הוא עובד פרובוקטור, הוא עובד צלם, והם ביחד עושים חלטורות. ואם היינו רואים את הסרטון בתחילתו, אגב, גם הסרטון המלא ערוך. גם הסרטון המלא ערוך, אני מבטיח לך שאנחנו נשיג גם את הקטע עוד שהורידו פה, לפי טענות החיילים הותקפו, יותר ממה שראינו. ואותו בחור צפוי עכשיו להיכנס שוב לכלא בגין תקיפת חיילים. הוא מגיע קבוע, אני לא יודע מי משלם לו, לא משלם לו, אנחנו מכירים כל מיני סיפורים, אני לא רוצה לומר מה שאני לא יודע. אנחנו בניגוד לגברת שיושבת לידי, אנחנו אומרים מה שאנחנו יודעים. ובסופו של דבר, מדובר פה בחיילים שפעלו על פי הנוהל. בפקודות פתיחה הוראה באש, מי שנוגע בנשק, מנסה לחטוף נשק, אגב, על פי הדברים של צה"ל, גם מותר לראות. יש פה הרבה דברים מעבר. אני חושב שהחיילים האלה, דרך אגב, מה דיברו בגדול על מה שהם עשו, זה הצורת דיבור, הכללות. לא, בסופו של דבר התמונה הסופית שרואים אותו מתחת לשבעה חיילים פחות או יותר. מנסים לעצור אותו, הוא מתנגד למעצר, שימי לב עם האם באגרופים, תקשיבו גם אני לא אומרת, אני התכוונתי להגיד את זה במובן של בסופו של דבר, הם נשפטו על סמך הסצנה הזאת, דובר צה"ל, אתם חידשתם להם עם הסרטון. בוודאי, אתמול אנחנו העברנו את הסרטון לדובר צה"ל, ואני אומר שהייתי איתם על קו הטלפון, והם הסתכלו והיו בהלם. עד לרגע זה לא קיבלנו שום תגובה מאתמול, כי לא יודעים כל כך מה להגיב. החיילים האלה יושבים לחינם, לא יושבים, זה על תנאי אגב העונשים. גם הענישה אגב מראה, שזה רק בשביל לסתום לכל מיני ארגונים את הפה, זה לא ענישה של חיילים מכים. ענישה של חיילים מכים עד היום כולם היו ישבו בפנים. זה לא המקרה. אתם ובצלם בעצם גורמים לחיילי צה"ל לא לתפקד, והכל לחשוב איך הדבר מצטלם. אי אפשר לתת יותר מענה אמיתי לשום דבר, כי אתם יושבים להם פה. נכון או לא? לא. תשמע, אנחנו, שוב אמרתי את זה גם קודם, אנחנו ארגון של חיילים. אני נמצאת פה עכשיו עם מעל 1,000 חיילים וחיילות שנתנו עדות לשוברים שתיקה. הסיפור פה שאנחנו רואים, ובעיניי זה לא החיילים. כי כולנו, כל מי שיושב פה מסביב לשולחן, כשהיה יוצא לפטרול כזה, שאגב ברגעים אלה צריך להבין, יש כמה וכמה פטרולים מהסוג הזה היום, עכשיו, ממש ברגע זה בגדה המערבית, בתוך כפרים. וכולנו כשהיינו יוצאים לפטרולים כאלה, מה מטרת הפטרולים האלה? משימה מאוד פשוטה. לפגוע בפלסטינים? משימה פשוטה לשדוד אותם, לבזוז אותם? שאלת אברי. משימה פשוטה שנקראת הפגנת נוכחות בחלק מהיחידות. שקר, זה שקר, אל תעשי פרובוקציה. לא, שנייה, רגע, לא, אמרו לי פה שפה לא צועקים. חוטפת משם אבנים כל יום. יפה, ואיך שומרים על ביתל? אנחנו מסכימים. אז הם שומרים על יהודים שיוכלו לחיות. הם שומרים על התנחלויות, אני מסכימה. אל תמציא. ועושים את זה באמצעי שנקרא, וזה משהו שצריך להכיר, הפגנת נוכחות. הפגנת נוכחית זה אומר... הפגנת נוכחות. ותוצאים מטעני חבלה מדי יום, וזורקים עליהם את הצינור מדי יום, ויש שם מחבלים שיצאו וכבר עצורים. אני לא... תקשיב, אתה יכול להמשיך לקרוא. אנחנו אומרים את האמת, 1,000 חיילים, 2,000 חיילים. זה פשוט מרגיז, כי במדינה מתוקנת לא היינו מכניסים אותם בכלל לשום אולפן. במדינה מתוקנת היו שומעים גם אותי אצלנו באולפן כולם יכולים לדבר. יש מקום לכולם באולפן. ולא היינו מנסים להשתיק אף אחד שמנסה לדבר. בסדר? אז שנייה, אז תן לי רגע. אנחנו עד עכשיו לא אמרנו שום דבר שאנחנו לא מסכימים עליו. חיילי צה"ל נשלחים לשטחים להגן על התנחלויות, ועושים את זה בדרך שהם מסתובבים בתוך כפרים פלסטיניים, נוצרים חיכוכים, יש אלימות משני הצדדים, כל הזמן כולנו היינו מתנהגים באותו אופן, וזה מה שאנחנו חוזרים. זה לא הצדדים, יש אלימות מצד אחד ותגובה לאלימות מצד שני. היה אפשר לראות פה פטרול. אנחנו חוזרים ואומרים, יש כל עוד חיילי צה"ל יהיו שם וישליטו שליטה צבאית על מיליונים של אנשים שלא רוצים אותם, מה שראינו שם זה לא היה פטרול, ובתור קצין לוחם אני יודע טוב מאוד מה זה פטרול. פטרול, כוח צבאי יוצא להפגין נוכחות בשטח, או יוצא למשימה מאוד ספציפית ויהודית. מה שהיה שם זה כוח סיור שהוזק למקום שבו פלסטינים באו לזרוק ולהפגין ולהטריד. ובשטחים אסור להפגין, אגב, ראינו מה היה שם גם. היה שם עדר של מצלמות. היה שם עדר של מצלמות שמחכים לפרובוקטורים האלה כפרי בשל. זה מה שהם רוצים. הם רוצים את התמונה, וברגע גם כשרואים
החיילים בעצם מורידים את הפלסטיני הזה לקרקע, אז בעצם ממש רואים את הצלם רץ ככה, ובשיא הרבה תסכים איתי שבכל מקום שבו ישימו חיילים בתוך הסיטואציה הזאת, החיילים לא נמצאים בתוך הסיטואציה, הם לא נמצאים בתוך באופן עקרוני, שמה שמעניין אותה, את לא רוצה שחיילים, שישראל בכלל תהיה בשטחים, ומבחינתך כל האמצעים קשרים מבחינתי הדבר הראשון, המחויבות הראשונה שלי ושל כולנו, היא להקשיב לחיילים ולשמוע מה קורה שם. את שומעת רק את חלק מהחיילים. אני שומעת... זה 1,000 חיילים מאז 2002. בתקופה הזאת היו למעלה ממיליון חיילים. באופן מעמיק. היו למעלה מיליון חיילים בצבא הגנה לישראל בסדיר ומילואים מאז 2002. תשמע, גם אתה לא מתווכח איתי, מתן, גם אתה לא מתווכח איתי שכולם, אגב, כמו שאת אוהבת להגיד ברמת אחרים, הם חברים שלך ואחים שלך. אני כן מתווכח את כל המינויים. מתן, שנייה, רגע, שנייה. זה אנשים עם אג'נדה פוליטית ברורה, והם לא בוחלים בשום אמצעי כדי להשיג את האג'נדה שלהם, כולל הכחשת החיילים. בבחירות אתם הולכים ומפסידים בגדול מפעם לפעם, ואתם בעצם מנסים לנצח את הבחירות על ידי זה שאתם משווקים חומרים מבאישים לאירופה, לארצות הברית ולכל העולם. אני מאמין. איזה בחירות? בבחירות הדמוקרטיות במדינת ישראל, שבה העם אמר את דברו לגבי הפתרון המדיני הרצוי. אבל זה דמוקרטיה, נכון? כשהעם אומר את דברו, עדיין גם אם יש אנשים שחושבים אחרת, מותר להעביר ביקורת, וזה מה שאנחנו עושים. כן, אבל אתם לא מעבירים ביקורת, אתם משתמשים באנטישמיות התבואה בתוך התרבות האירופית. תסלח לי מאוד, אברי, לא אתה ולא אף אחד אחר יגדיר מה ישראליות טובה ומי הוא הישראלי הטוב. אני עושה את מה שאני עושה, ואני קמה בבוקר, כנראה בדיוק כמוך, מתוך אהבה למקום הזה ומתוך אמונה, בדיוק מאותן סיבות שהתגייסתי לצה"ל ויצאתי לקורס קצינים. אז בסדר, אז קצת מצער אותי שאתה לא, גם אתה לא מוכן לקיים את הדיאלוג הזה באופן מכבד. אני קמה ועושה את מה שאני עושה, כי אני מאמינה שלמדינה שלי מגיע עתיד טוב יותר, ואם אנחנו נמשיך לסתום עיניים ולא להיות מוכנים להסתכל תכלס בתמונה הלא נעימה של מה שקורה בשטח, המסלול מאוד מאוד ברור, ומה שקורה היום במדינת ישראל והאווירה היא לא משהו שצריך להפתיע אותה. בתור נציג של האמת שלי שבעצם בא ומספר את הסיפורים. לא, שזה האמת שלי. עם השם הזה האמת שלי, כי זה אומר כאילו שזו רק האמת שלך. אגב, זה לא פה... אגב, לא, שנייה, זה לא פה עניין של ימין ושמאל, כן? אני לא מדבר באיזשהו ארגון ימין או ארגון שמאל או כזה או אחר. אני פה ומדבר בשם חיילי צה"ל ובשם איזשהו קונצנזוס ישראלי די גדול ורחב, ובאמת שהוא חורג הרבה מהשיח הפוליטי הפנים-ישראלי. מה שאני בא להגיד, זה בסופו של יום, החיילים האלה יוצאים למשימות שלהם, ואנחנו צריכים לתת להם את הגב המורלי, ולהקשיב להם כשהם חוזרים. לא. ולהקשיב להם, מתן, ולא לסתום להם את הפה, ולא להגיד אם היינו מקשיבים להם, הכל היה נראה אחרת. ולא לקרוא להם בוגדים. אם היינו מקשיבים לחיילי צה"ל, הכל היה נראה אחרת. לקיים את הדיון הזה, ולקיים דיון אמיתי. אני, בתור ישראלי, אני אומר, הדיון על המוסריות של צה"ל הוא חשוב, אבל אנחנו נקשיב לשוברים שתיקה בצורה אמיתית, כשהם יעשו את הדברים בצורה שקופה וכנה, ולמטרות פרודקטיביות. ולא יקבלו מימון מגופים אירופיים. ולא כדי להכניס אותם. תזמין אותי בפעם אחרת ונדבר בהרחבה על המימון שלנו, כמו על המימון של גופים אחרים, מאיפה גם גופים פוליטיים וגם גופים אחרים. פחות מעניין. תודה רבה. תודה רבה.